אוקיי. בחנות הצורפים מערבבים שלושה סוגי מתכות לפי הריכוזים הבאים: 1% זהב, 4% כסף והשאר נחושת. אז אם בסך הכל יש לנו 100%, נכון? בסך הכל התכשיר כולו, התכשיט כולו מורכב מ-100%, אנחנו יודעים ש-1% ממנו זה זהב ועוד 4% ממנו זה כסף, אז אם אני מחסר את זה, נשארתי עם 95% מהתכשיט מורכב מנחושת. עכשיו, בעצם אומרים לי ש-50% מתוך ה-95% נחושת האלה שבתכשיט מזויפים. ואז שואלים אותי, מה ריכוז הנחושת האמיתית בשרשרת? אז בעצם מה שאני צריך לעשות זה לקחת את ה-95% האלה ולחלק אותם ב-2, כי אם אני מחלק 95% ב-2 זה בעצם 50% ואני מקבל 47.5. אז אם אני מסכם את הדבר הזה, יש לנו 47.5% של נחושת אמיתית, 47.5% של נחושת מזויפת, 1% של זהב ו-4% של כסף. בסך הכל הגענו ל-100%. לכן תשובה ג' היא התשובה הנכונה.